בפני חיילי הגדוד ש30 שנה אני לא עסקתי בהם. מלחמות אחרות נקרו על דרכי, קרבות, מבצעים. ב30 שנה לא דאגתי להנצחה, לזיכרון. ואשריי שאלה לוחמיי, שהם בשנת ה30 למלחמה התכנסו, עזרו כוח, נאספו והחליטו, ואז אני נרתמתי. הדבר השני זה ההזדמנות שלי להודות להם, להגיד לכל לוחמיי כמה אני גאה בהם. על דברים הרבה אני גאה בהם. על זה שדבקו במשימתם, על זה שללא חת וללא היסוס ביצעו כל פקודה שלי, ומעבר לה, ומעבר לכך, וגם כשנתקלו בקושי, וגם שלא היה קשר איתי, המשיכו כפי שחשבו שאני מצפה מהם, כפי שחינכנו אותם, ועל הדבקות במשימה. והדבר השני, לכל אותם אלה שרצו לחלץ את חבריהם, מעשה גבורה ורעות שאין דומה לו, כי כמו שנאמר פה, כשנשלחנו וכששלחתי לא ידענו עד כמה הסיכויים הם אפסיים לעמוד במשימה. קיווינו שהם יגיעו עדיין עם חושך, אבל דמדומי השחר הקדימו אותם, וכך הם מצאו את עצמם חשופים מול חטיבת שריון סורית, ובתוך דקות סיפור גבורתם הסתיים. והדבר השלישי זה שיומיים לאחר מכן הם יצאו לאסוף את חבריהם. נשאלתי הרבה פעמים מאיפה היה לי את העוז ומאיפה הייתה לי אולי ההערה לדאוג לזה שכל חייל, כל חלל שלנו, כל לוחם שנפל, יטפלו בו חבריו. וכשאספתי את החיילים באל על ונתתי להם תדריך, ידעתי שאני מבקש מהם כמעט את הבלתי ניתן לעשות, לקבץ את חבריהם המתים, אבל לא סתם לקבץ, כמו שדן תיאר פה. לא רציתי אף קורבן נוסף, לא רציתי אף חלל נוסף, אף פצוע נוסף. נתתי להם תדריך מפורט לבדוק שהנשקים הדרוכים ייפרקו של אלה החללים שהסתערו והנשק עדיין דרוך. אולי יש רימונים ביד. לדאוג להכניס את הנצרה חזרה לפני שמזיזים, לפני שהיד נפתחת והרימון מתפוצץ. ולדאוג שאין מתחת לאף חלל מוקש או רימון או מלכוד אחר, כדי שלא נזיז אותו ונתפוצץ יחד איתו. והם עמדו בזה. והדבר הרביעי שאני רוצה להודות להם זה שלוחמי הגדוד
אימצו את לוחמי השריון לא רק כאן בלחימה על התל, אלא אחרי עשרות שנים שהם הבינו שכל מפקדי השריון נהרגו בקרב וחייליהם אין מי שידאג לזיכרון ולמורשת ולחיבוק, אימצו את לוחמי חטיבה 188 הטנקיסטים, אלה שנלכדו איתם כאן על התל, אלה שרצו לסייע למוצבים שלנו, וכמו שנאמר כאן, והיו לחבורה אחת. הדבר הכי חשוב, וגם זה נאמר כאן, הדבר הכי חשוב זה המפעל העצום שהם עשו והמאמץ שהם השקיעו להנצחת הנופלים. הרבה אנדרטאות קמו פה ברמת הגולן מאז מלחמת ששת הימים ומלחמת יום הכיפורים, אבל זה לא האנדרטה, זה המפעל הזה החינוכי שהם הרימו. הם החליטו דבר חכם מאוד. הם החליטו שאף אחד לא ישכח את חבריהם הנופלים. הם ידעו ויודעים מהו סך הכל האדם. כולנו קראנו את זה בתפילת ראש השנה. מיהו האדם? מהו האדם? יסודו מעפר וסופו לעפר. הם לא נתנו שיהיה משול כחרס הנשבר, לא כחציר יבש ולא כציץ נובל. הם לא נתנו, הם לא רצו שיהיה כצל עובר, ולא כענן קלה ולא כרוח נושבת, ולא כאבק פורח ולא כחלום יעוף. הם רצו שהם יישארו לנצח נצחים, והם עשו פעולה, והם השאירו מורשת. ואם לפני 10 שנים לא ידעו על תל סאקי אלא מאיזה שהם חוברות של הצבא, היום תל סאקי הוא מאבני היסוד של מורשת צה"ל ומורשת מדינת ישראל, ודורות מתחנכים, וכל זה בזכות המפעל הזה. והאנדרטה הזאת היא אנדרטה, אבן, שמות חקוקים, תמונות, אבל הדבר החשוב זה הסיפור, זה הזיכרון, וזה לא משנה, גם בעוד 2, 3, 10 דורות יספרו את הסיפור הזה. ולכן אני כל כך גאה ברעיי הלוחמים, אני כל כך גאה בפיקודיי, ואשריי שזכיתי להיות המפקד שלכם. ולמשפחות השכולות, אלה שביקרתי אותן לא מיד אחרי המלחמה, כי רצנו לצד שני של התעלה חודשים אחרי המלחמה עד שהצלחתי לבקר את כל המשפחות. לכן אני רק יכול להגיד, כשבאתי אליכם בתור מפקד צעיר, חשבתי, מכיוון שראיתי כל כך הרבה משפחות נופלים, שאני יודע מה אתם חשים. העזתי לחשוב שאני יכול להבין לכאבכם.